שהלב יחד, עלנו יחד, והתחתנו יחד. בדבר נסיעתי להנה שחשבתי, כשהמת שומע את הספדו, עלינו לדעת לומר את שפחו כפי ראו לו, וכפי שהוא כל חייו היה מסור למסור תורה לישראל, כל כולו רצה תמיד תמיד להודיע, נראה לי להודיע דבר אחד שהוא היה יסוד, ולא רק יסוד בתורתו, אלא יסוד של תורת משיח בן יוסף. הרב כותב שצריך להגיע להתגלות הזאת של חשיבות האדם, רוב השפעתו בעולם, וזו חטיבה מיוחדת ישראל. כי כל העולם חושב שהעולם, האדם, הם שני דברים פחודים, שאין לאדם שום כוח השפעה על העולם. רב חיים מוולוז'ין מספר לנו, מסביר לנו בריחות, בפחותחות, וזה היה המסר של כל מסירותך, רב אלישע, שאדם כולו, אדם ישראל, הוא עולם קטן, והעולם הוא אדם גדול. ועל האדם לדעת ולהכיר, ולפי ידיעה שידע שהוא משפיע לעולם כולו, ככה הוא ירומם את העולם, ככה הוא יביא גאולה לעולם. הוא כולו האמין, האמין בעם ישראל. זה היה סוד השפעתו. הוא האמין בסוד השפעתו האישית על כל אחד ואחד מישראל. ועצם האמונה הזאת גרמה שרבים מאוד שבו לתורה, שבו לאמת, ומצאו את דרך המלך אל עם ישראל כולו. כשאנחנו מתבוננים על כל מהלך חייו, שזה היסוד שהוא הניח לנו, שהגיע הזמן להודיע לציונות כולה שהיא קודש. להודיע לכל אדם מישראל שכוחו הוא להפוך עולמות בעצם השפעות הרוחנית, ללא שום מציאות אחרת אלא מציאותו הוא, בהיותו בעל נשמה כזו עליונה. זאת לא הייתה אמונה שהוא האמין באדם באופן פסיכולוגי. אמונתו הייתה אמונה של קודש. אמונתו הראתה בכל יהודי בעל נשמה גדולה, בעל נשמה קדושה. וזה המסר שמשיח בן יוסף מקדים ומביא וגורם למשיח בן דוד לבוא. כשעם ישראל ידע כמה הוא קודש, זה מה שרצה רב אלישע למסור לכולם. זה הנקודה המרכזית שהוא באמת רואה בכל צורת חיים שלו. כאן אנחנו נוגעים בנקודה הפנימית ביותר והמהותית ביותר. בהספד אנחנו צריכים ללמוד מתורתו של אותו גברא רבא, שבאמת ניהל כל חייו סביב לנקודה הזאת הערכית, להוסיף אמונה בכל יהודי באשר הוא עם ישראל. אנחנו קרואים ללכת בדרכו, לדעת שכל מהלך של התעלותו היא רק מציאות של אובדן הגוף, אבל השפעתו העליונה, השפעתו הערכית,
הערכית המהותית תישאר לעד בינינו, ואנחנו נודה להוקיר את ערכו, את זכרו, את פועלו, את מציאותו בינינו, באשר כולנו בעלי אותה נשמה קודש. כל אחד שיהיה עם מוטיגוריה למט, או עם אחד מסדרות למט, זאת הייתה הנקודה העיקרית, שרומם, הלאיב, הרזיר את האנשים לנקודה העיקרית של עצמם, ומתור נקודה זו יצאו לחדש חייהם, עם המעשיים, עם המוסריים, עם הרוחניים. מחר אנחנו באמת נתחיל לחיות עם השפעת עצם הנשמה, ולא רק איש הפרטי, אלא עצם הנשמה, וכל עם ישראל שהיום יגיע להישגים אדירים בחזרתו, בבניינו, בארצו, הוא צריך עכשיו לעבור למדרגה יותר גבוהה, לדעת שהוא קודש, ואם כל הגויים יראו ששם השם נקרא לנו, ואז יראו מפנינו, ואז יהיה להם יראת הרצה, הכבוד, וכל הגויים ירצו ללכת בדרכנו. זה נלמד ממנו, זה זכרו יישאר בינינו, וככה נכבד את זכרו. המהלך הזה הפנימי, אנחנו לוקחים ממך רב אלישע, שהתחלתי בתור ידידות ואהבה, ואני גומר בתור רב אלישע. יהי זכרה ברוך.